אבל אני עכשיו אקרא לך המלך, גדלתי עליך אחי כשהייתי ילד, נזכר בילדות שהייתי קטן, שהייתה לך צמא כאן, זוכר? אז באמת השם נותן מתנות, כמו לשיר איתך זה כבוד גדול, אז נשיר עכשיו ביחד את הפזמון אם תרשה לי. רמי וואי מה אתה עושה לי מתנות קטנות, ושהוא שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות, ושהוא שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שיש, מה עוד אפשר כבר. אני אעשה משהו קטן, אפשר להתחיל מזה עוד היום, תסתכל איך לאורך כל הדורות, איך הסבא שלי היה, הסבא שלך הוא גם שמר על השבת מכל משמר, אתה יודע, כן? ממש כמו יעלום, אז למה לברוח מזה פתאום, אני מרגיש עם זה ממש טוב, זה האוכל של שבת, הריח הדרות, הטלפון מת לתוך הארון, זה מתנות קטנות. וואי וואי, הכוח לקבל את מה שיש, העוד אפשר פה לקבל, כי באנו בחרת אותנו קידש, רוח אתה השם מקדש השבת. אחרי חזר סובק, מתקדם, יחלטו, אל אושר קטן, סובק, ועובר אצלנו במשך טוב, מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות, ושהוא שלח לי מתנות גדולות, איזה גמור נפלא לי פה, אני מודה לך מאוד, המתנה גדולה וכל העולם. מתנות קטנות, מתנות קטנות. יואו, אני רוצה לשק לך את היד. כבוד הדדי. תודה רבה לך. תודה רבה לך. אוהב אותך. מה העניינים? העניינים היקרים. כמה אנשים טובים. איזה עם יפה יש לנו, העם הכי יפה בעולם זה העם הזה. העם הכי יפה בכל כדור הארץ. אז יש לי שיר שקוראים לזה תתאר. כמה הלב שלנו צריך טהרה, ואין לנו רופא, אתם יודעים, יש איזה רופא אחד, הופעתי באיזה מקום, הרופא משפחה שלי היה. ואמרת, אתה לא מתבייש, הוא עלה מהקהל פה ליד הגדרות, ואמרת, אתה לא מתבייש, אני הרופא שלך, אתה לא מתבייש להגיד לך רופא אחר, אמרת, רופא לתאר את הלב אין דבר כזה, רק הקדוש ברוך הוא. רק השם יכול לתאר לנו את הלב. אבא תאר לנו את הלב, אבא. אני רוצה להיות נורמלי כמו פעם, וזה לא כאן עם ברוטלי. אני נלחם כי סתם אבואלי, ולא בא לי להיות מכור. אני חושב שמותר לי, אני לא רוצה להיות נשוי למלבנים דיגיטליים. מצאתי הצמח צדק סיפר פעם לחסידים על סבא שלו בלטן, יש לו שבר אף פעם דברים, אפילו קופסה של טבק עזב עלה בחיים, רק אל תשבור אותי ותפנק אותי ותמיד תברך, לדעת שאתה אוהב אותי ושיהיה לי רק טוב, יהיה לי רק טוב. שומע את התפילות של ממילא זה קורה איתי, ויהיה רק עוד יותר טוב ורק יותר, אז תתתתתתת. אין רוצה אחר הבא, אני לא באתי לברבר, אני לא משורר, רק רוצה שתתאהב. תקשיבו, כל אחד ואחת, אתה חייב להבין שאתה השם רואה את הרצון שלך ואת כל המלחמות שלך בימים ובלילות.
נפלת אל הבור, תסתכלו עליי, אני לא גיבור, היי, גם אני נלחם לזכות להוד ולעצור ולרוץ ולפעול ולקום ולשבור ולפעול ולסתור שהשם היחיד שיכול לעזור לי להביא זמרים שיעשו לי קאברים, אתם יודעים זה מדהים בעיניי, זה מחמם לי את הלב שכולם שרים, אז תראו אני לא מכיר אותי אחרי הבא אני לא באתי לבא שומע רוצה שתתאהב איי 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 אז תתאהב אני לא מכיר אותי אחרי אני לא באתי לבא שומע רוצה שתתאהב אז תתאהב אני לא באתי לבא רוצה שתתאהב תתאהב שביעי לאוקטובר. אני מאבטח במסיבת הנובה. אני מכריז על צבע אדום בסיום הפסטיבל. אזעקות מתחילות בכל רחבי הארץ. נלחם במחבלים כמה שאני יכול עד אני נחטף על ידי החמאס. ונלקח ישירות למנהרות שלהם, מתחת לאדמה. כעבור 1.5 שנה של ניתוק מוחלט, יום לפני יום ההולדת שלי, אני משחק ברדיו שהיה במנהרה, ולפתע אני שומע. ג'ולי, אם שומע אותך, אני רוצה להגיד לו משהו. אם אתה שומע זאת אמא, אתה תאבד את התקווה בה. כנראה תמונת המצלמות לבד ושתי מספר. ספר, שיקום לקבל. ברוך השם, חזרתי הביתה. איך אני אוהב לחזור הביתה. תביט בידיים של בורא עולם. טוב, של בר בטוח יעבוד, שלנו לא עובד. בואו תפתחו לנו מיקרופונים. חבריי, תראו איזו התרגשות. וואו, בר, אני חייבת לשתף אתכם. כשהיה לבר יום הולדת, עודד ואני היינו בכיכר, אנחנו הנחינו את היום הולדת של בר, והתפללנו כולנו לשובו. אליי צור הופיע, ובעצם אנחנו סוגרים מעגל כולנו, שאנחנו כאן מנחים, אליי צור מופיע, אבל בר כאן איתנו, מרגש מאוד, באמת. וואו.
אני שואל שאלה שבטח כל אחד כאן בקהל ישאל את עצמו, בטח שאלו אותך איזה 1000 פעם, ועדיין אני שואל, מה הדבר שיחזיק אותך במקום, בגיהנום הזה כל כך הרבה זמן? וואו, לא שאלו את זה אף פעם. סתם, אני צוחק. באמת, היו שני דברים שהחזיקו אותי. דבר ראשון, זה המשפחה שלי. דבר השני, והם פה. ודבר שני, באמת זה היה בורא עולם, זה האמונה. מזה אי אפשר להתווכח. זה ממש אי אפשר להתווכח, ובטוח שבתוך כל זה גם הרגשת את כל התפילות של כל עם ישראל, אבל במיוחד של אמא שלך, וואי, כמה ואני חייב להגיד עוד משהו. מה שהם אמרו במולדת הקודמת שלי, שניהם היו ביחד עם אלייצור, ביחד בבמה. אבל אתם יודעים מה היה נס באותו יום? זה אותו יום ששמעתי את אמא שלי ברדיו. זה היה מטורף. וואו, באמת. ומה, אם הייתי צריכה ככה לשאול אותך, מה החלומות שלך? מה אתה חולם לעשות? וואו, כל כך הרבה דברים, אבל יש לי משאלה אחת, באמת. וזה, באמת, הלוואי שזאת תהיה המלחמה האחרונה. אמן. אמן. אמן, אמן. ממש. אמן, אמן. טוב, המלחמה האחרונה, זה גם יכול להיות סלוגן של שיר. ממש, ממש, ממש. יכול להיות. יכול להיות, אולי, לא יש כבר אחד ששר משהו על זה, אבל בוא נזמין שוב באמת אלייצור פה, בטח. שאם כבר דיברנו עליו, אז נחזיר אותו לפה. בוא אלינו לקהל, בוא אלינו לבמה, יקירי. אם כבר הגענו לרגע המרגש הזה, בוא יש פה נסגור מעגל כולנו. מפגש פסגה. מפגש פסגה, אולי יהיה עוד נס. בעזרת השם. כל הזמן יש נס, כל רגע זה נס. בוא נשאיר אותם לשיר את השיר. חבל שלא להפקיר אותך. כתבתם ביחד ותשאירו אותם ביחד. גם וגם. קדימה, בבקשה. תודה רבה. היי, אבא, תשמע, אוהב אותך, אתה בטח יודע, למרות כל מה שעברתי, תודה שאני לא משתגע. הפסיכולוג שלי מדבר, ובאמת הוא מנסה, אבל אין לו דרך לעזור לי באמת. נראה לי התפגעתי קצת יותר מדי, במראה אני רואה בחצי בן אדם. מביא חיבוק לאנשים, הם בוכים ונמסים, אבל אצלי הכל דפוק, הרגש מנותק. והתחושה הזו של המחלק, עוד מעט אמש שהבנתי שהכל נדפק. עכשיו סלחו לי כשאני נזכר, הם לא ייקחו לי את החוק שאני לא נשבר. בלילות המתחלמתי על המשפחה, בבקרים שוב התעוררתי לרצפה קרה, ולא בכיתי אף פעם הבאה, אל תכעס. אז עכשיו אני מתפלל שזאת תהיה המלחמה האחרונה שיעלה כל הכאב אבא הסביר לנו תמיד בגאולה. ולא שכחתי את הרגעים של הטוב, איך שדיברנו ותמיד אתה היית ירוק. זה משהו מתוק, או קצת יותר לאכול, או שצעקתי בלילה, אבל תעזוב אותי לבד, וזה רק לישן, תעזוב לא יצטרך משום מקום מוזלח. אתה שומע אותם עכשיו, רוצה להגיד לו משהו? אם אתה שומע זו רק אמרה ולבד, אמא שלי דיברה בשידור, אני שמעתי אותך, כל אחד פה, ילד לי בלב, ילד אל תשכח אף פעם שאבא לא עוזר. אני מתפלל שזאת תהיה המלחמה האחרונה אבא,
עכשיו הרצפה גם לא קרה, אבל אני כאן מחפש להבין מה המטרה. אתה יודע, איש פעם אמר לי שיש לי שליחות בעולם הזה. אולי זה להציל אנשים, אולי זה לאחד. יש לי בקשה אחת, לקחת לי את האושר, תביא את הגאולה. השמיים, בזכות הצדיק, אתה תביא את הגאולה. מה אתם אומרים? חייב גאולה דחוף, לא? אחרי שיר כזה, אבא שבשם, איך אתה לא תביא את הגאולה אחרי כזה צדיק שעבר פה? חייבים להישאר בשמחה, חייבים להיות בשמחה. לא לפספס. חבר'ה, תקבלו שוב פעם, שיתוף פעולה בין יאיר אלייצור לבין להפתיע אותי. 1, 2, 1. צמה לך נפשי, כמה לך מסעי, צמה לך נפשי, אבא כמה לך מסעי. צמה לך נפשי, כמה לך מסעי, צמה לך נפשי, כמה לך מסעי. זה הלהקה פה, זה הבלגן פה, זה לא היה פה כמו תשעה, חבר'ה. זה הלהקה, זה הקפה. כפיים הרעם, תודה רבה. אז יש לי שיר שקוראים לו תמיד אוהב אותי. השם ריחם עליי, לא הוריד דרכי את הדבר הנפלא והטוב הזה. הרב ארוש כתב את המילים של הפזמון. והנקודה של תמיד אוהב אותי חשובה מאוד. וזה לא סתם שיר. הלוואי שכל אחד, אפילו בלבד שלו, יתרכז באמירה הזאת. שבן אדם מאמין. שהשם יתברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. ויהיה לי עוד יותר טוב, עוד יותר טוב, שהוא שר את זה עם הלב, ועם האמת התמימה שהוא מאמין, אבא לא יאכזב אותו. אז בואו נשאיר את זה בכל הלב וכל הכוונה. שהשם יתברך אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב את כל אחד ואחת, ויהיה לה תמיד, תמיד, בלי תנאים, ויהיה לנו רק טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. אז בואו נשאיר בכל הלב והכוונה. אתם מוכנים, כן?
והשם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך ותמיד יהיה לי ויהיה לי עוד ועוד השם הוא אבא טוב והוא תמיד מתפעל רואה לי רק את הנקודות הטובות השם רואה שאני רוצה להיות טוב רק לא יוצא לי וחסרות לי כולה כמה דברים והשם יתברך את הרצון שהיה לי שניסיתי כבר אמרתי לו אהב השם רואה את הניסיון שלי ממש שהרגשתי והתחלתי לדבר שלי מחדש שהשם יתברך תמיד השם שומע מרחם עליי ותמיד עונה לי ואם עדיין לא ממשיך לחכות אבל לא נעשה שאתה תמיד אוהב לי כל יום מחדש מתנו ורק תמיד אותי ורחמים כאלו כמו שהעולם הזה נקרא רחמים אבא שלי הוא כולם שכן אתה שומע תפילות וחייץ לי לדברים ולשיר לי שהשם יתברך ותמיד יהיה לי רק טוב השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב השניאות ורווקים ורווקות תהיה לכם סיבוב תהיה גם רפואה שלמה ובריאות איתנה חיים יפים מאושרים שנה אחרי שנה השם יאיר בנו תאיר האמונה תהיה לנו חוכמת אמת ודעת ובינה גם בפר משיחנו ובלי שום מלחמה נאכל גם בפתיח יהיה לנו יום חג למה? כי השם יתברך ותמיד יהיה לי רק טוב יהיה השם יתברך ותמיד יהיה לי רק טוב ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד יותר טוב ועוד יותר טוב ועוד יותר טוב ועוד יותר טוב ותמיד יהיה לי רק טוב תודה רבה לכם עם ישראל אתם מדהימים, תודה רבה. וואו, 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 איזה אושר, כל הכבוד. באמת, ערב כזה מלא עוצמה וניגונים ושילובים, גברתי היקרה, שקיבלנו פה רק ברעננה, זה לא מקבלים בשום מקום אחר. נכון, אז קודם כל צריך להגיד איזה כיף שאנחנו ברעננה, והלב פשוט מתרחב. ושתדעו לכם, בשביל להרים ערב כזה מדהים ומורכב, נדרש גיוס של המון אנשים נפלאים שעבדו מאחורי הקלעים לילות כימים. וזה הזמן להגיד להם ולהן תודה ענקית מעומק הלב. אנחנו רוצים להודות בראש ובראשונה לראש העיר שלנו, חיים ברוידי היקר, על התמיכה הבלתי מסויגת במסורת הזו, למנכ"ל העירייה אריאל הילצהיימר, ולכל ההנהלה הבכירה שעושה לילות כימים למען התושבים. תודה ענקית למשנה לראש העיר ומחזיק תיק מנהל קהילה, מר מאיר גרידיש והגברת הלן מזוז, לחברי המועצה יקירי העיר וכמובן למשפחת קנינג. תודה רבה למנהלת מנהל קהילה אוריאנה נגר.